לשאת את דברו. קודם כל, חברי יוטבתא, זה לא רק ערב מיוחד במינו לכם, אלא גם למדינת ישראל. אני רוצה לברך את ולבלה, את אודי, את לילך, ואת ותיקי יוטבתא, שהיום זה באמת יום גדול בשבילם, בשביל כולנו. למדינת ישראל ולעם היהודי היו ניצחונות. אני לא זוכר ולא יודע ניצחון יותר גדול מזה שנקרא יוטבתא. אין לאף עם דבר כזה. אין. מכל בחינה שהיא. קודם כל, זה צורת החיים הצודקת ביותר שישנה על יד אמות. אין דבר יותר צודק. גם אמרו לי שאתם לא הולכים להפרטה. בראבו. כל הכבוד לכם. עם כל כך הרבה חלב, מה יש ללכת להפרטה? כדאי לשמור את זה. ומבחינה זו, זה דבר מדהים. דבר השני, ניצחון על השממה. אני קצת מרגיש נחיתות, אתם ממחנות העולים, מהנוער עובד, בעיני הנוער עובד, מחנות העולים תמיד היו אריסטוקרטיה, ואני יודע שלכם הרבה היסוסים לפני שהלכתם למדבר, לכם, להורים, חשבו ששולחים אתכם לאיזה ג'ונגל חסר תקווה. תראו מה שעשיתם. המקום השומם ביותר בעולם, אחד המקומות הפורחים ביותר בימינו. אל תזלזלו בזה, אמנם אלה מילים רמות, יש להם יתרון אחד, אלה מילים אמיתיות. להפוך את המדבר לגן תמרים, ארץ זבת חלב, להתפרנס מזה בכבוד. אף אחד לא חלם שתהיה לכם משק חלב, אבל ודאי שאף אחד לא חלם שיהיה לכם מחסור בחלב, שהדרישה לחלב ולשוקו שלכם כל כך גדול. זה ניצחון עצום. זה גם מורה דרך מה אפשר לעשות במדבר. וזה ניצחון גם למדינת ישראל, שיכולה לקיים ולהתגאות במפעל כזה. אני בטוח שנדבר בשם כל תושבי המדינה, בוודאי בשם כל אלה שיודעים מה זה יוטבתא, שחגכם הוא חג העם היהודי. הוכיח שיש בכלתו לעשות דברים יוצא דופן, להחזיק מעמד, להתגבר על כל הספקנות, על כל הבזים ליום קטנות, לא ללכת לפי הרוטינה, ללכת בדרך שסללתם בעצמכם. אני חושב שעוד לפני שאתם נולדתם, אני כבר עברתי את עין רדיאן בטיול, אבל כן, אני יודע יותר מכם על השממה שהייתה שם. אנחנו הלכנו מרביבים לאילת, זה לקח לנו חודש ימים. בצמה, בשממה, ולראות את עין רדיאן הופכת להיות ותא, זה דבר מדהים שישנו. אני אומר את הדברים האלה לא כי אלא שמיע את זה באוזניכם, אלא באוזני הילדים שלכם. אתם לא יודעים כמה הילדים הצעירים והנחמדים האלה, אתם צריכים להתגאות בהורים. לא רק להתגאות, אלא גם להמשיך את דרכם. אני חושב שישראל צריכה לקבוע לעצמה שכל הערבה, העמק היפה הזה, יהפך להיות החלק היפה ביותר במדינת ישראל, שופע חקלאות מדברית מדהימה. דרך אגב, הכל אתם שולחים לחוץ לארץ, לא משאירים לנו שום דבר בארץ, מכל הדברים היפים והטובים, לפני שזה עומד על רמה בינלאומית גבוהה מאוד. מקום
שופע תיירות, ולא פחות מזה ואולי מעל לזה. אני מאמין שהערבה הזאת מים סוף ועד נהר הירמוק בצפון בגבול עם סוריה יהיה עמק השלום האמיתי של ישראל. יש שלוש סיבות לכך. סיבה ראשונה, מפני שהיום כלכלה לא יודעת גבולות. הכלכלה איננה תלויה באדמה, היא תלויה במדע. גם הרפת שלכם זה יותר הייטק מאשר רפת פרטית. אתם הגעתם ליבולים כאלה ולרמה כזאת באמצעות גישה מדעית מיוחדת במינה. וזה סימן גם לשכנינו שאפשר את העמק הזה להפוך לעמק פורה משני הגבולות. אחרי הכל, הזבובים שאוכלים את מהעמים על התמרים לא מבקשים ויזה ממשרד החוץ לעבור ממדינה אחת למדינה אחרת, וכן גם הזיהום וכן גם המים הלא טובים, אין ברירה, מוכרחים לעבוד ביחד. וזו סיבה שנייה מדוע העמק הזה יהיה עמק של שלום. ויש עוד דבר אחד שלישי, זה מערכת היחסים שאתם בעצמכם מפתחים עם השכנים. מכל חבלי הארץ שאני מכיר, היחסים האמיתיים, הממש הארציים הטובים, בין שכנינו לבינינו, זה דווקא באזור הזה. יחסים מדהימים עם ירדינים. עם הירדינים יש לנו ממש שותפות. מתוך ה-520 קילומטר שבין ים סוף לבין נהר הירמוק, נחל הירמוק, 420 קילומטר זה עם ירדן. אין גדרות, אין חומות, אין שדות מוקשים, ויש שיתוף פעולה ביטחוני אמיתי להגן על שני צידי הערבה. דרך אגב, היום בדיוק מלאו 13 שנים להסכם שחתמנו עם הירדנים. זה ציון דרך לא קטן. עדיין יש לנו קצת מבוכיים ביחסים עם מצרים, אבל יש לנו מהצד השני יחסים כל כך טובים עם הירדנים. ובסוף נביא גם את הסעודים. אני שומע שאתם עושים מחקר על אנרגיה סולארית. זה אודי סיפר לי, אני מאוד שמח על כך. אין לנו נפט, אין לנו מים, אבל יש לנו שמש. עדיף להיות תלויים בשמש מאשר להיות תלויים בסעודים. אחרי הכל, השמש יותר נצחית, יותר דמוקרטית, לא עושה פוליטיקה, והיא לא מזהמת את אף אחד, היא גם לא משלמת לטרוריסטים, כמו שעושים מדינות אחרות מפיקות נפט. מכל הבחינות האלה, אתם הוכחתם בעבר שאפשר ליצור עתיד מפתיע. עכשיו תוכיחו בהווה שהעתיד שיצרתם, שהוא כבר עבר, יאפשר למדינת ישראל להגיע לעתיד עוד יותר מזהיר, עוד יותר חזק. כל הכבוד, תברכו מקרב לב. זה ערב מרגש לעם היהודי.